יונתן, הילד המיוחד שלנו, היה ילד בן 11, ילד פלא. ילד כזה שכל מי שפגש בו הרגיש כאילו העולם עוצר כדי להקשיב לניגון הלב שלו. יונתן מעולם לא דיבר במילים רגילות כמו כולם, אך מיקוד המבט שלו הפך את שתיקתו לשפה עשירה ומלאת משמעות. עיניו של יונתן היו חלון לעולם אחר, כזה שמלא באהבה, בחוכמה, בחסד. יונתן היה ילד שהעיניים, החיוך והמבט שלו אמרו את הכל. גם בימים קשים של כאב ופרקוסים, כשהבטתי בו, ראיתי מעבר למה שאחרים ראו, מעבר לגוף המוגבל בתנועה, ולעיניים שלעיתים נראו כמי שמבקשות מנוחה מהעולם. לא מעט פעמים שמענו כהורים שאין לו את היכולות, שקשה לו להרים מבט, שקשה לו להזיז אצבע. אין לו סיכוי, הם אמרו לנו. לא פעם מצאתי את עצמי עומדת מול אנשי מקצוע וצוותים חינוכיים ומתחננת, תנו ליונתן שלי סיכוי. תנו לו את הכלים כדי להראות לכם את האוצר הפנימי שבו, את האומן, את המוזיקאי שמתחבא מאחורי עיניו הנבונות. אבל המבטים שקיבלנו בחזרה שידרו עצבות ורחמים. כמי שאומרים, אנחנו מבינים אותך, אמא, אבל אין סיכוי שיוכל במצבו לעבור את המבחנים הנדרשים לקבלת מערכת מיקוד המבט. היה לי עצוב, וזה די שבר מבפנים. אבל הבנתי והרגשתי אחרת. ידעתי שיונתן שלי נמצא שם מתחת לפני השטח, מוכן לפרוץ ולספר את סיפורו. כל חיוך חצי מוסתר שלו היה מלא בהבטחה, כמי שאומר לי, אני כאן אמא, אני מבין אותך, בבקשה, תנו לי את ההזדמנות. אז יונתן המתוק הגיע לבית ספר שלנו בכיתה א', כשמאחוריו אמא שמאוד מאוד מאמינה בו, שיש לו המון מה להגיד, וגם ניסיון לא מוצלח, שניסו איתו מערכת מיקוד מבט, ולא ראו תוצאות. כשהתחלנו לאט, חשוב להגיד שבשנה הראשונה של התהליך, הוא אמנם תקשר מאוד יפה, אבל רק עם אנשים שהוא מכיר וסומך עליהם, שמספיק מכירים אותו בשביל לדעת לאן הוא כיוון את העיניים שלו. אני חושבת שבלי זה התהליך כל כך מתיש בשבילו, עד שמבינים לאן הוא מסתכל שלא שווה לו להשקיע. בשנה השנייה שלו בבית הספר הוא כבר היה מערכת מיקוד מבט, התאמנו לו לוחות לכל פעילות במשך היום, עם מילים קבועות, כן, לא די, אני רוצה לקרוא למישהו, ועם מילים פשוטות שמתאימות לסיטואציה, שמאפשרות לו לאו דווקא לבחור, אלא בעיקר להשתתף. גם לבחור איזה חפץ אני רוצה, או איזה פעילות אני רוצה שתקרה, ובעיקר השתתפות. נעים לי, לא נעים לי, האוכל טעים, רוצה לקרוא בשם של מישהו, ובאמת השימוש הזה במחשב בשביל לאפשר לו מגוון של אפשרויות תקשורת, שבאמת מעניינות אותו, באמת מעניין אותו לקרוא לחברים בשם, באמת מעניין אותו להגיד, האוכל הזה טעים, האוכל הזה לא טעים לי, אני לא רוצה אותו, באמת זה פתח בפניו עולם שלם. ההצלחה שלו והיכולת להגיע לאן שהוא הגיע ולבטא דברים מעולמו הפנימי מושתת על האמון שהוא קיבל בבית ספר וקיבל מההורים שלו. ומעבר לזה העבודה של בית הספר שהייתה מאוד מאוד אקולוגית ואינטגרטיבית, ובכל מקום בעצם הפעילו את המערכת מיקוד מבט, אם זה בשיעורים, אם זה בטיפולים שלי בריפוי בעיסוק, אם זה בטיפול הרגשי, וכמובן אצל הקלינאי תקשורת, בכל מקום המערכת הייתה מופעלת, וככה שבאמת הדבר הזה הקל ואפשר ליונתן ללמוד ולהתגבר על באמת על כל המגבלות הגופניות, המוטוריות והחושיות שהיו לו. כשיונתן הגיע לבית הספר, נפתחו בפניו בכל יום דלתות אחרות. יונתן פגש בצוותים שהאמינו בו
סוף סוף פגשנו בצוותים חינוכיים ופארה-רפואיים שהיו בהלימה עם אמונתנו. יחד בסבלנות אין קץ, הצוותים החלו במסע של גילוי. המערכת מיקוד מבט נתנה ליונתן קול, ולראשונה שהוא הצליח לבטא את מחשבותיו ואת רצונותיו. מיום ליום נחשף גם בפני הצוות בבית הספר וגם בביתנו. עולם שלם. יונתן התגלה כאומן, כצייר מוכשר, שמצליח להעביר רגשות עמוקים דרך מכחול וצבעים. הוא הפתיע ביכולות המוזיקליות עם חיבה לשירים ולתפילות. אפילו חוש ההומור שלו כבש את כולנו. יאללה, בחרת? בוא נחזור. אני עוזרת לך לחזור. ולשים לנו כלי נגינה. טוב, בוא נבחר במה מנגנים. פה. אוי, לא בחיות, רגע. כלי נגינה. אלו. סיכמנו שמנגנים עכשיו. מיקוד מבט הוא התקדם ואף שבשנה האחרונה שלו בבית ספר כבר דיבר במשפטים שלמים, לפעמים אפילו הצליח להשתמש בגרית בשביל לעטות פעלים לזמנים שונים, וזה פתח עולם שלם. לספר מה קרה בבית, לספר איך הוא מרגיש, לבחור בעצמו לפרטי פרטים את היצירת אומנות, להשתתף במשחק, לנגן, לשיר. האפשרות להשתמש במערכת מיקוד מבט פתחה לעולם שלם, ובעקבותיה גם מחוץ למחשב הוא שיתף פעולה הרבה יותר טוב. היה לו הרבה יותר מוטיבציה למקד את המבט על סמל מודפס בלוח מודפס, וזה שינה את העולם שלו לגמרי. אספר לכם מה גילינו. כשטיפלתי ביונתן העברתי קבוצה של אומנות, ויונתן פשוט גילה את עצמו, גילה לנו שמתחבא בתוכו אומן אמיתי. הוא היה ככה מאוד מדייק לנו איזה צבעים הוא רוצה, איזה צורות, איפה הוא רוצה שנשים את הצבע, אם זה באמצע או במרכז. היה לו מאוד חשוב היצירות שלו. הרבה פעמים הוא היה אומר לנו שהוא מפחד שהם ישברו ושנשים אותם במקום שמור. היה מאוד גאה ביצירות שלו. גילינו ילד שמאוד מאוד מתחבר להכנה של כל מיני מאכלים, ובאמת אימא שלו בעקבות זאת שיתפה אותו גם בבית, בעיסוקים של אומנות וגם בהכנה של אוכל. תספר לי אמא יונתן מה רצית? מה רצית? עכשיו? כחול עוד. אז נעשה עוד כחול לשמיים, למרות שרחלי עשתה את השמיים עם יונתן, אבל הוא רוצה עוד. יאללה, עכשיו אתה בוחר צבע. בוא נבחר צבע. כתום. אתה רוצה צבע כתום? יאללה, בוא נעשה צבע כתום. אתה צודק, זה בפרח. כל הכבוד לך. כן, כל הכבוד. כל הכבוד, תראה לי. בוא נשים את זה בפרח. בוא. אתה צודק, כל הכבוד. תפיק. נהדר. אז אנחנו עכשיו בשיעור כלכלת בית. אני שומעת שאורי רוצה כבר לטעום, אבל מי יגיד לי מה עושים דבר ראשון? האמת שיונתן כבר אמר שאיתי חתכה לנו את הפירות. היא כבר חתכה את הפירות, נכון? אוריקי, כל הכבוד. עכשיו לוחצים? על מה לוחצים? מה צריך קודם לעשות? לחתוך. נכון, היא חתכה את הפירות. ומה עכשיו, בועז? מה עכשיו? כל אחד צריך מה? מה כל אחד צריך לעשות? לבחור. נכון? לבחור איזה פרי הוא רוצה. איזה פרי הוא רוצה להכניס. לבחור פרי. איפה זה? לבחור פרי. תסתכלו על השט. איזה שט יפה יש פה. יאללה, בואו, הם מגבונים שנתן עיניים. וואו! יוני עוד בחר. תפוח! איזה יופי. אז בואו נכניס תפוח. כן? חברים, יונתן ביקש להכניס תפוח. מזלג. טוב, אני אלחץ על הנפש. חברים לא רוצים את השני. הופה! יונתן ביקש ראשון. יונתן ביקש ראשון ללחוץ. שקוב, אתה יכול לבקש. אז אני מביאה לך רגע, אני רוצה אבל שתראה. בועז ביקש שני. בטח, בועז, ניתן לך ללחוץ. שיונתן הולך להפעיל את המתג. יונתן הולך פה למטה, אתה יכול ללחוץ. אתה יכול ללחוץ, תוריד את היד למטה. מעולה, יופי. להפעיל כוח. כוח. כוח.
שמורה אהובה הודיעה על עזיבתה, יונתן כתב לה במערכת, אני מופתע ומאוכזב. גם אחותו הגדולה של יונתן, שהייתה סקפטית לגבי המערכת, שינתה את דעתה ברגע אחד קסום. יום אחד, כשהיא נשארה איתו בבית לבד, יונתן הצליח לקרוא לה דרך מערכת מיקוד המבט. הוא ביקש ממנה עזרה. כתב לה שהרגל כואבת לו. היא כל כך התרגשה שיונתן מתקשר איתה דרך המערכת בצורה כל כך ברורה. היא עזרה לו והוא אמר לה תודה. והוא ביקש ממנה חיבוק. הלב של אחותו הגדולה נמס. היא שאלה אותו, האם יש עוד משהו שיכולה לעזור? האם יש משהו שהוא מבקש? והוא כתב לה במערכת, קרם. אחותו שהיא לא כל כך הבינה מה הוא מבקש, התקשרה אליי והתחלתי לצחוק. אמרתי לו, הוא מבקש מסאז'. זו הדרך שלו להתפנק. היא חייכה ואמרה, אמא, אני מבינה שגידלת בבית נסיך סעודי. כמובן שהיא נענתה לבקשת יונתן, ומאז בכל מקום שמבקשים לה לספר סיפור בכל מסגרת שהיא נמצאת בו. היא מספרת לכולם על מערכת מיקוד המבט, הקרם והמסאז'. גילינו ילד שאוהב כל כך את החברים והמשפחה. היה מדבר הרבה על המשפחה שלו ועל החברים שלו, כמו שאימא שלו גם סיפרה. כשהייתה ילדה שככה הרבה זמן לא הגיעה לבית הספר, הוא ממש היה קורא לה, וסיפרנו, פעם אחת סיפרתי לאחת מאנשי הצוות שהיא עומדת לחזור, אותה חברה, ויונתן פשוט נכנס לחברים, לאנשי קשר, ובחר באותה ילדה, וקרא לה בעצם, הסתכל על התמונה שלה, ואמר לשחק איתה, ואמר בכיתה, ממש הקשיב לנו לשיחה, והביע את ההתרגשות שלו מהחזרה שלה. יונתן אמר שהוא רוצה לשחק שתגיע לכיתה, הוא רוצה לשחק ביחד עם שרלה, כשהיא תגיע לכיתה. שרלה, את שומעת? יש פה ילד מהמם שמחכה לך, שתבואי לכיתה. יונתן נפטר לפני קצת יותר משנה, לצערנו, ואנחנו באמת מקדישים את הסרטון הזה לעילוי נשמתו, ואם עוד ילדים יזכו להיחשף ולקבל את האפשרות הזאת, לבטא את העולם שלהם, לגלות לעולם מי הם, לאפשר להורים שלהם להכיר אותם מעבר לכל המגבלות, אז זה יהיה באמת לעילוי נשמתו. כל התקופה, התפקוד שלו מאוד מאוד עליו וירד. זה אומר שהיו ימים שהוא היה נורא מותש, וגם אפילו שעה שהוא היה נורא עייף בה. והשימוש במגוון כלים לתקשר, גם בתוך המערכת, לוחות עם סמלים גדולים ולוחות עם סמלים קטנים, וגם מחוץ למערכת שימוש בין אם זה לוחות מודפסים, ובין אם זה רק סמל שכן ולא, ותסתכל שנייה על התשובה הרלוונטית. השימוש במערכת שלמה של העזרים אפשרה לו לתקשר ולהביע את עצמו כל הזמן, והוא הוכיח לנו שזה שיש כותרת של CBI לא משנה, ובהתמדה ובשימוש ועם מספיק מוטיבציה אפשר להתקדם ולהגיע מאוד מאוד רחוק. המערכת לא רק שינתה את חיי יונתן, היא שינתה את חיי כל מי שפגש אותו. העיניים הנבונות של יונתן הפכו למראה לנשמתו הגדולה, ודרך המבט נכתב סיפור של ילד פלא. נכתב סיפור על ילד שלא ויתר, שהפך את האמונה למציאות, ושהראה לעולם מה אפשרי כשמאמינים באדם, גם כשנדמה שאין סיכוי. יונתן לימד את כולם שיעור על כוחם של אהבה, סובלנות והתמדה. בעזרת מבטו הוא הצליח לגעת בלבבות ולספר את סיפורו שלא ישכח לעולם, והסיפור הוא דרך העיניים של יונתן.